שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. רבים שואלים אותי איך עושים דיאטה או איך להרזות מבלי לעשות דיאטה. אז היום אספר לכם איך לעשות דיאטה מבלי לעלות במשקל, שזה החלק הכי חשוב כמובן. בדומה לדיאטת היויו, שבדיאטות אלו יורדים במשקל אך לרוב עולים שוב במשקל, מה שנקרא יויו, עלייה וירידה, ולרוב עולים גם כן מעבר לנקודת ההתחלה עקב פגיעה בפעילות המטבולית או פגיעה במסת שריר וכולי. אז ראשית נשאלת השאלה איך לרדת באחוזי השומן, והכי חשוב או לא פחות חשוב, איך לא להשמין שוב, לא לעלות שוב במשקל. אז אציין שברוב המקרים הכל מתחיל בעליות חדות של רמות הסוכר בדם, שיכולות לנבוע לרוב מתזונה לא נכונה, לא מאוזנת, עשירה במזון מתועס וג'אנקי, ואו ממצבי סטרס, ואו משימוש בתרופות שונות כמו פרדניזון, שזה מחכה את הורמוני הסטרס בגוף שלנו. עלייה ברמות הסוכר בדם תגרום לתגובה של עלייה בהפרשת הורמון שנקרא אינסולין. אותו הורמון שמופרש מהלבלב, מאיי לנגרס שבלבלב, שמהווים 2% מהלבלב, שיגרום לירידה ברמות הסוכר בדם וכניסתו לתאים לשם יצירת אנרגיה. אז אני אצייר זאת בסכמה שהיא מתחילה כך. עלייה בסוכר הדם, אוקיי? יגרום לנו לעלייה באינסולין, אוקיי? עלייה בדם, עלייה בדם גורם לעלייה באינסולין. אז כפי שאתם רואים, ציירתי לכם כאן סכמה איך סוכר או איך עלייה חדה ברמות הסוכר בדם תגרום לנו להשמין. יש לציין שעוטפי הסוכר יאגרו בצורת גליקוגן, כלומר את אותו סוכר שאכלנו, אותם פחמימות, ישמשו את הגוף שלנו לאנרגיה, והעודפים שלנו יאגרו בצורת גליקוגן, שהוא מחסן תשמורת של אנרגיה, כמחסן האנרגיה בגוף שלנו, שמהווה בעיקר נאגר בשרירים ובכבד. בשרירים הוא כ-1% ממשקלם בקירוב, ובכבד כ-3-5% בקירוב. כלומר, ככל שאנחנו יותר שריריים יותר, ככה אנחנו יכולים לאגור יותר סוכר לגליקוגן, ופחות להשמין כמובן. ומכאן ניתן להבין שגם אנשים וגם ספורטאים בעלי מסת שריר גדולה יותר, יאגרו יותר גליקוגן בשרירים שלהם, ימירו סוכר לגליקוגן, ולא הריכוז ישתנה, אלא הכמות, עקב משקל מסת שריר גדולה יותר. בנוסף יש לומר שלשרירים מאומנים יפתחו את היכולת לאגור יותר גליקוגן. ובמצב הנעל, גם אם אכלנו יותר פחמימות וסוכרים, הנטייה שלנו להשמין יורדת. כלומר, אם אכלנו סוכר כמו קורסון או משהו סוכרי כזה, אז פחות מהסוכר יומר לשומן, אוקיי? ויומר יותר לגליקוגן, כי יש לנו יכולת, יש לנו מחסנים גדולים יותר לאגור. וצריכה עודפת יותר של פחמימות, כאשר המחסנים האלה, מאגרי הגליקוגן, מלאים מאוד, תיצור המרת עודפי הסוכרים לחומצות שומן, והגירתן בתאי השומן, בבטן אצל בנים בעיקר, השמנת תפוח, ובישבן והירחיים אצל בנות לרוב, השמנת הגס. ולכן אצל בנים ההשמנה הוויסרלית, ההשמנה התוך בטנית, כאילו בקרביים, באזורים, באיברים הפנימיים, היא גם מעלה את הנטייה והסיכון למחלות לב וכלי דם, סוכרת או סינדרום X מה שנקרא. עשיתי על כך סרטון, אם תבקשו, אם תרצו, אשלח לכם בקישור. רמת סוכר גבוהה בדם תגרום כאמור, בהתאם לעלייה של רמות הסוכר, לעלייה של ההורמון האנבולי שמופרש, הלא הוא האינסולין, שגורם לירידה ברמות הסוכר בדם. היפוגליקמיה או רמת סוכר נמוכה בדם גורמת לשלוש מצבים שמעודדים השמנה. אז כאן תיארתי מצב שרמת סוכר גבוהה בדם עקב סטרס, אכילה או זריקת פרדניזון או כדורים שנותנים פרדניזון לאנשים עם בעיות אוטואימוניות או מחלות אסתמה או מחלות פרקים, תגרום לעלייה ברמת האינסולין, אוקיי? עקב עלייה ברמת הסוכר בדם. עלייה ברמת האינסולין תגרום לעלייה ביחסון שומנים, כלומר את אותם חומצות שומן שבאות להישרף לאנרגיה במיטוכונדריה של השריר, הגוף יגיד להם אחור הפנה וכנסו, תחזרו לרקמת השומן, שם המחסן שלכם, אוקיי? לאגור שם. אז יחסון שומן, ודבר נוסף זה ירידה ברמות הסוכר בדם, כלומר עלייה באינסולין, תפקידו הוא להכניס את הסוכר לתאים, הוא המפתח שמכניס את הסוכר לתאים, אוקיי? לשם יצירת אנרגיה. ולכן בחוסר אינסולין יש סוכרת טייפ 1. הירידה ברמות הסוכר בדם תגרום למספר מצבים. הגורם הראשון הוא שהיפוגליקמיה, אותה סוכר בדם, גורמת לעלייה בהפרשת הורמוני הסטרס,
ובעיקר בהורמון הראשי שנקרא קורטיזול, שמופרש מבלוטות האדרנל שמצויות על גבי הכליות. אז הגורם הראשון הוא שהיפוגליקמיה גורמת לעלייה בהפרשת הורמוני הסטרס, ובעיקר בהורמון שנקרא קורטיזול, שמופרש מבלוטות האדרנל שמצויות על גבי הכליות. גורם שני הוא שהיפוגליקמיה גורמת לתחושת רעב ותשוקה חזקה יותר, בעיקר לאכול סוכרים ודברי מתיקה. אוקיי? וזאת במטרה להעלות את רמות הסוכר מהר בלי לדרוש עיכול. לכן הכמיהה היא בהיפוגליקמיה בעיקר למתוק, בעיקר למשהו שהוא כבר סוכרי, שמערכת העיכול שלנו לא צריכה לפרק אותו, אלא שהוא יספג ישר למחזור הדם. וגורם שלישי הוא שהיפוגליקמיה גורמת לעלייה בסטרס. היות והדבר עשוי להיות או להפוך בזמן קצר למסכן חיים, לכן גופנו רוצה לאכול בעיקר סוכרים שיספקו לו אנרגיה זמינה ומהירה לשרירים, כדי למנוע מצב של היפוגליקמיה, כי היפוגליקמיה יכול לפגוע בתפקוד המוח וכולי. ומצבי סטרס בעצמם, עקב השינוי ההורמונלי ועלייה ברמות הורמוני הסטרס, גורמים לעלייה ברמות הסוכר בדם, הפרשת אינסולין, וזאת ללא קשר לאכילת מזון. בדומה לכך, גם השימוש בתרופות שונות כמו פרדניזון, שהיא תרופה שמסייעת לטיפול במצבים דלקתיים קשים בגוף, כמו אסמה, אוסטואארטריטיס, מחלות דלקתיות בגוף, אז נשאלת השאלה, מה ניתן לעשות? מה לעשות? איזה דיאטה הכי יעילה למנוע את המצב הנ"ל? אז ישנם את הדיאטות שדלות מאוד בקלוריות, מה שנקרא היפוקלוריק דיאט, אך קשה מאוד להתמיד בהם, ויש לומר כמובן שישנם אנשים שכן מסתדרים טוב עם הדיאטות הדלות קלוריות האלה, ולאנשים האלה אולי הם כן עשויות לסייע, אך לא למרבית האנשים שקשה להם עם זה. כמובן שישנם גם שיטות רבות נוספות ושונות, כמו דיאטה פליאוליטית, או דיאטות קטוגניות, או דיאטה ים תיכונית שהיא קצת יותר מאוזנת, או דיאטות של צום לסירוגים, דיאטות צמחונות או טבעונות וכולי. בכל אופן יש להתאים את תוכנית התזונה למטופל ולא להפך. אין דבר כזה שתוכנית תזונה אחת תתאים לכל האנשים בעולם. וזאת בניגוד למה שאנשים במקצועיים בתחומים האלה ואחרים עושים קופי פייסט, מדפיסים דף ואומרים למטופל כך ותעשה את התוכנית הזאת, אז לכן זה לא דבר אידיאלי, לפחות לטעמי או לדעתי. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם, וכמה מילים על הסכמה בכלליות שציירתי כאן. אז ככה, עלייה ברמות הסוכר בדם, אוקיי? מגורמים שונים, מג'אנק פוד או מתרופות שונות או ממצבי סטרס וכולי. תגרום לעלייה ברמות האינסולין, שיגרום לאחסון שומנים, אוקיי? כלומר, אותם חומצות שומן שיצאו מתאי השומן במטרה להישרף בשריר, במיטוכונדריה, לאנרגיה, הגוף יגיד להם אחורה פנה, קדימה צעד, כלומר, תחזרו לרקמות השומן למקום שבו התאחסנתם, אוקיי? אז אחסון חומצות שומן. כמו כן, העלייה ברמות האינסולין יגרמו כמובן לירידה ברמות הסוכר בדם, שתגרום לנו רמות סוכר נמוכות בדם, יגרמו לעלייה של קורטיזול, וקורטיזול בעצמו הוא גם כן הורמון היפרגליקמי, מעלה את רמות הסוכר בדם, אוקיי? הוא גם הורמון סטרס. כמו כן, חוסר ירידה בסוכר בדם יגרום לנו לרעב, תחושת רעב בכלל, כלליות, ובעיקר לסוכרים, כדי לאזן את המצב הזה. כמו כן, למצב של סטרס. אבל סטרס בתורו ממצב של אוכל או לא מצב של אוכל יגרום לנו כמובן לעלייה ברמות הסוכר בדם ורמות הקורטיזול בדם, בדיוק כמו שהיפוגליקמיה תעשה לנו, אוקיי? אז סטרס עצמו גורם להורמוני סטרס להיות גבוהים, כי הגוף לא יודע להבדיל אם אנחנו מצב של סטרס כתוצאה מדיכאון או כתוצאה מזה שנמר עודף אחרינו בג'ונגל, אוקיי? אז לכן צריכים לדעת לדברים האלה, וכמובן שוב פעם, יש לכם שאלות, שאלו אותי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם. ואם אתם משוחררי הבריאות והכושר, אז ירשמו לערוץ כדי שירמו תקנים.